הרסת לי את הבריאות. לא הגזמת? תראי, זה ביטוח בריאות בסיסי של קופת החולים. איזה יופי. זה ממש לא מספיק בלי ביטוח משלים. הנה, משלים. משלים זה לא מלא. בשביל כיסוי מלא צריך גם ביטוח פרטי. הבעיה שמשלמים פעמיים, גם על זה וגם על זה. אז מה עושים? AIG Medical, גם משלמים רק על מה שצריכים וגם מקבלים כיסוי כמו שצריך. תגיד, מאיפה אתה מבין בזה? קוביות אימא, כל ילד מבין בזה. הכירו את ביטוח הבריאות AIG Medical, שבו משלמים רק על מה שצריך ויכולים ליהנות מיתרונות של ביטוח בריאות פרטי לכל המשפחה, משקל ליום למבוטח. 1-800-400-400 AIG. לפרטים חייגו.